אנושי וגם פוחד. משה, אני לא רואה פה אף חייל. אין פה אף חייל! אני לא רואה פה אפילו חייל אחד. עוד רגע אנחנו נפרוק את הציוד בחדרים, יגיע רז, נחבור לעניין הזה, נרד למטווחים, כי יש לנו את מטווח אחד חתום לנו, יש לנו עד אחת לאכול. אז עדיף לשים את הציוד ולכת לאכול, ואז נ... טוב, הגענו בדיוק בזמן, ירדנו מהשטח, ניקח את הציוד רגע שהגענו, נשים אותו במקום ונלך לאכול, בסדר? כן, המפקד. בואו. דור, אני מבין שהבאת את הילדים, זה אומר שאנחנו יכולים לרדת משמירות? או, אבא זה כבד. בואו. נעזור לכם? כן. יאללה, בואו. איך אתם מראים אבל את כל זה? כל זה? אנחנו מוגן לעמוד עוד פרך. אתם רוצים לראות את החדר של אבא? כן. פה החדר של אבא. 8 מיטות. כן, יש הרבה מיטות פה. יש לכם פה סמיכות? יש לנו שק שינה. אנחנו ישנים בתוכו, זה כמו סמיכה. זה המיטה שלי, פה למעלה יש הרבה ציוד של המחלקה. אלוהים, שמוע, זה הרבה יותר מבולגן מהמעבדה שלך. אתם רוצים ללכת לאכול כמו לוחמים? כן. יאללה, בואו נלך לאכול. יש לכם אבא זהב. מאיר פנים לכולם. לוחם על. לוחם על. לא פחות חשוב, אבל לפני זה הוא בן אדם, באמת. אוהב אותך, אחי. אבא, אני באמת מרגיש כמוך. עכשיו רוצים לאכול. לגדול לנעל. יש לך הרבה בוט? כן. לא נורא, אתה תתרגל. איפה פינת האוכל? אנחנו נגיע לשם, זה קצת רחוק. אבא, זה כמו האוטו של סבא שלנו. מה, יש לכם פה מרפאה? ויש פה גם רופאים, יש פה הרבה דברים. פה זה החדר אוכל. זה כבר הרבה זמן, אבא. אדון שוקו הולך לבקר חבר שלו, אדון שוקו אחר. אנחנו הגענו קצת באיחור, אבל אנחנו מסתדרים עם מה שיש. בוקר, רוח קלה, והנה, בית ירוק. מה אתם צריכים? ועכשיו אנחנו נראה לי שעכשיו אני אשתה שוקו. שוקו? אני רוצה להביא לך שוקו. גם אני רוצה, אבל פה אתם שוקו. בוקר טוב, אדון שוקו. מה נעשה? אולי נלך לבקר. מה נעשה היום? אנחנו נעשה קצת מטווחים כדי להעלות כשירות לחיילים. אם יהיה כלים, אז אני אשמח להראות לכם איך גם נראים כל הכלים הכבדים שלנו. אבא, אני כבר רוצה שמלחמה תיפסק. אני אשמח שהיא גם היא תיפסק, אבל זה לא בבחירה שלנו. אם אנחנו ננצח במלחמה... לא רק אם, אנחנו ננצח במלחמה. אם ננצח במלחמה... אנחנו ננצח במלחמה.